אהבתי אתכם, אמר השם. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אוהב אותך. אין סיכוי בעולם שהוא יעשה לך קושי שלא מתאים לך. כשהבן שלי מקבל ממני איזה עונש קטן, זה לא מהשנאה שלי אליו חס ושלום, זה מהאהבה שלי אליו. כשאני אומר לבן שלי, בוא נלמד עכשיו, אם אתה לומד עכשיו שעה שלמה, אני אביא לך ארטיק, הוא יכול להגיד לי, אבא, אתה אוהב אותי, תן לי גם ארטיק ללמוד שעה שלמה. למה אני אתן לו את הקושי שילמד שעה שלמה ויקבל ארטיק? כי אני רוצה שהוא יגדל. קשה ללמוד, נכון, אבל אתה תגדל, אחי היקר. אי אפשר לגדול בלי קושי. אומר דוד המלך, כל משבריך וגליך עליי עברו הפירושו, לא הייתי מגיע להיות דוד המלך בלי המשברים שלי. והוא עבר משברים, הוא עבר מ-1 עד 10 בסולם ריכטר, 200. הבן שלו חוטף אחריו, רוצה להרוג אותו. הוא אומר, עודך השם כי ענפת לי. תודה רבה בורא עולם על הקשיים. מזמור לדוד בבוכו בפני אבשלום. הוא עושה מזמור לבורא עולם. למה? הוא יודע, זה טוב לי. האלוקים אוהב אותי.